כל החיים אני רץ. יש אנשים שנולדו לרוץ, שאין להם שום ברירה אחרת. הבעיות מתחילות בדרך כלל דווקא כשאתה עוצר. מה אתה עושה? בבקשה, אדוני, אם אתם שולחים אותנו חזרה לאריתריאה, אני מת. כולם פה? יש לנו נמלט. מה? איפה? ג'ימי, Welcome. היי, I'm Neta, I'm CEO. תכירו, ג'ימי מיקל. היהלום החדש של מכבי רמי לוי נתניה, הישר מניגריה. חושבים שאני שחקן כאן רוגל מניגריה. I remember my first day here. If you want a tip from me, don't eat the hummus in Benzona. It's not good. כן יואקת נאב ג'נסם בדרו תרי מגרן יאני סטס סטס ילד תמסגר יאד קרו ממני דאלן בזום באמ תמר וראנה ולאצ'ר מנו לצאס בן יאנה אנה אנה הוא אריו איך את ואבא שלך תראו שהשחקן שאתם הבאתם הוא בכלל פליט היי שטרת הגירה צוק גבר מיני ארון. אתה חייב לרוץ. רוץ! אלוהים אולי לקח לי הכל, אבל הוא נתן לי מתנה גדולה, את הכישרון לרוץ.